שלום וברכה, ברשות, רב אליעזר, רב יוסף, וכל החבורה הראשית, גם אתה כאן, ידידיה. טוב, פנים מוכרות, ברוך השם, כן. אז קודם כל להרגיע, בסיום דבריו של רב אליעזר, אמר חיבור עם ארץ ישראל, גם רמלה זה ארץ ישראל, זה מפתיע, אבל זה גם רמלה זה ארץ ישראל. ארץ ישראל זה כל מקום שיש בו ערבים? כל ישראל ערבים זה לזה, נו, אז בדרך טוב. כן, כמובן בנושא הקריטי ביותר, היום החינוך עומד בראש סולם העדיפויות שלנו, אנחנו גוברים כמעט על כל דבר בחינוך שלנו. יש הרבה מאוד מאבקים, קפלן זה יותר קרוב לכאן מאשר לאלון מורה, לא בזה, אבל לפחות בגיאוגרפיה זה יותר קרוב לכאן קפלן, ואנחנו רחוקים מאוד. במה אנחנו מתגברים? בכסף אנחנו לא מתגברים, יש היום כוחות עם המון כסף, ומשקיעים הרבה מאוד כסף, ומה מתגברים? בחינוך. מצוות חינוך, בעצם יש שתי מצוות עקרוניות בחינוך, חינוך לתלמוד תורה, שזה, ולימדתם אותם את בניכם, יש פה רמב"ם זמין, רמב"ם הלכות במדע, הלכות תלמוד תורה, רמב"ם הלכות במדע, או אהבה, זה אהבה בעצם, באהבה, סליחה, בהלכות תלמוד תורה, באהבה, כן, סליחה. הרמב"ם פותח את הלכות תלמוד תורה, איך במילים? צילים, לא, זה לא, זה במדע באמת, כן, זה לא באהבה, כן, טוב, מחילה. למה אני מתבלבל לפעמים, כן. בכל אופן, פותח הרמב"ם את הלכות תלמוד תורה, באיזה מילים? נשים ועבדים פטורים מתלמוד תורה. זה המילים הראשונות. מי פטור? ואחר כך ממשיכים, אבל קטן, אביו חייב ללמדו תורה, שנאמר, ולימדתם אותם ואת בניכם לדבר בם. ולימדתם אותם ואת בניכם לדבר בם, מצוות תלמוד תורה. כלומר, מצוות תלמוד תורה איננה מצווה לאדם ללמוד. אחר כך בהלכה ג' אומר הרמב"ם, מי שלא לימדו אביו, חייב לזכור בהלכה ג', מי שלא לימדו אביו חייב ללמד את עצמו, כשיכיר שנאמר ולימדתם אותם, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. חידוש גדול, האדם צריך ללמוד בעצמו, לא, אבא שלך צריך ללמד אותך, אבא מלמד אותך, ואז תוכל להגיע. זה מצוות חינוך ראשוני. המצווה השנייה של חינוך זה והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי, כנגד 4 בנים דיברה תורה, כנגד זה שזה כשלעצמו סוגיה, כנגד 4 בנים דיברה תורה, הכל הפוך שם, התשובות, המהר"ל מקשה הרבה קושיות, תשובה לרשע, זה לוקחים את התשובה מי שאינו יודע לשאול, בקיצור בלגן, אבל זה נושא בפני עצמו. אבל מה זה החינוך? החינוך הוא העברת השלשלת של הדורות. מעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו, מעולם לא פסקה ישיבה מאבותינו. אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה היה, כך אומרים החכמים. כלומר, תמיד להמשיך. ולהמשיך ולחנך, כמובן לאורה של תורה. מה זה החינוך בעצם? מה חינוך? קודם כל פירוש המילה חינוך, מהו? הוצאה מן הכוח אל הפועל, זה חינוך. להוציא מן הכוח אל הפועל. אי אפשר ללמד דברים שלא נמצאים בתוכנו. אפשר, גוי שעוסק בתורה, חייב מיתה אומרת הגמרא בסנהדרין. הרב אומר, לא, בסדר, לא ממיתים אותו. שיטת הר"ן, ממיתים אותו. מדוע? הוא לא שייך לזה. אתה לא יכול להוציא מהגוי משהו של תורה. החינוך הוא להוציא את הפנים. חינוך זה כמו, מזמור שלי, חנוכת הבית. חנוכת בית, מה פירוש? לקחת בית ריק, שיש בו פוטנציאל למגורים, ולהשמיש אותו. להשמיש אותו, זה בעצם חינוך. חינוך הוא הוצאה מן הכוח אל הפועל. חנוך לנער על פי דרכו. מהי דרכו של עם ישראל? איך דרכו של עם ישראל? לחנך את עם ישראל על פי הדרך. זה להוציא מעם ישראל
את הדברים הטמונים בפנים, כן? את הדברים הטמונים. אבל כמה? טמון באש, מחלוקת תנאים, טמון באש. יש אש תמונה בעם ישראל, והאש הזאת צריכה לצאת אל הפועל. איך יוצאים אל הפועל? אז והגעת למנחה בעצם שני יסודות יש, בשתי המצוות האלה שני יסודות יש. מצוות תלמוד תורה ומצוות סיפור יציאת מצרים. שני יסודות של מצוות סיפור יציאת מצרים. למה סיפור יציאת מצרים? נרחיב קצת. סיפור יציאת מצרים. יש לנו 3 פרשיות בקריאת שמע. משנה בברכות, יודעים, למה קדמה שמע לבאים שמוע, שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך עול מצוות. למה ויהם שמוע לויאמר, שהיום ימנו נגד ביום ובלילה, ויאמר, מה הקשר בין ויאמר לבין שתי הפרשיות הראשונות? בשלמה שתי הפרשיות הראשונות, יש בהם עניינים דומים, שרתם להיות על ידיך, ויהיו תבוד לעיניך, וכו', יש עניינים דומים. אבל הפרשה השלישית, פרשת ציצית בעצם, זה לא מדויק, היא לא פרשת ציצית, אלא פרשת יציאת מצרים. אנחנו מתחילים בפרשת ציצית, בכנפי בגן ודורותם, הוריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, עשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי לכם, שדברים לכם, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים ולא לכם לאלוקים. עיקר הפרשה היא בעצם זכירת יציאת מצרים. אז למה נבחרה הפרשה הזאת? אז הגמרא אומרת, יש בה זכירת כל המצוות, ועבודה זרה, וגילוי עריות, כמה עזרות, זה פרשה מרכזית, אבל למה צריך יציאת מצרים? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מאיפה אתה יודע? יש פה מישהו שראה את הקדוש ברוך הוא ויודע שהוא אחד? אפילו משה רבינו לא יראני האדם וחי. אז מאיפה אתה יודע שהוא אחד? אולי הוא 2. מאיפה אתה יודע, והים שמעתי 8 מצוותיי. בסדר, או שכן או שלא. היום יש הרבה אנשים שזה נפלא לראות. עכשיו ישראל חוזר לעצמו. רואים הרבה מהחטופים, או משפחות החטופים, אלה שחזרו. מה החזיק אותם? האמונה. מה הדבר הראשון אני רוצה? כוס לקידוש, עכשיו אני רוצה לעשות קידוש. אתם מכירים את הסיפורים האלה, סיפורים מדהימים על הרצון, על ההימשכות של עם ישראל לדברים טובים. זכיתי להיות עם אגם ברגר, זה בקבר יוסף, היינו יחד, והתמונה שהחזיקה ביד, דרך אמונה בחרתי. וואו, מאיפה זה צנח עליה, דרך אמונה בחרתי. אישה, משפחה, אמא שלה הייתה יחד איתה, משפחה לגמרי רחוקה. פתאום קרה, אני צוץ, מתחיל, אני חוזר, שמע ישראל שם אחד, מאיפה אתה יודע שלך אולי 2? אם שמעתי 8, אני לא רוצה לשמור את המצוות. אז היום יש אנשים שאומרים, טוב, יש מצוות יפות, אז אני אשמור אותם. יש מצוות לא כל כך יפות, אז אני מחפף, זה לא בכלל שלנו. מאיפה? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. כלומר, האמונה, וכאן זה החידוש, זה לא חידוש שלי, זה חידוש של רבי יהודה הלוי, בכוזרי. על מה מתבססת האמונה שלנו? על ההיסטוריה. על מה מתבססת האמונה? על ההיסטוריה. מסתכלים רק על ההיסטוריה האחרונה, אבל יש לנו, כן, אני מזכיר תמיד את הביטוי של יצחק שמיר, עליו השלום, שהיה ראש ממשלת ישראל, אמר, יש לנו היסטוריה גדולה וגיאוגרפיה קטנה. ביטוי מצוין. היסטוריה גדולה, כמה שנים נמשכת ההיסטוריה שלנו? נו, מי יודע, שנים, יש דברים שיודעים, שנת לידה של אברהם אבינו, 1948 בריאת העולם, זה קל לזכור. יציאת מצרים, אני לא אעלה אתכם, אני לא צריך להיות מורה להיסטוריה משעמם כזה, אבל המספרים חייבים לזכור את המספרים, היסטוריה. אנחנו אומרים, שמע ישראל השם אחד, מאיפה אתה יודע? והים שמעתי 8 מצוותיי, מאיפה אתה יודע, מה פתאום? כי אני השם אלוקיכם שהוצאתי אתכם מצרים. יציאת מצרים, לא לחינם, פתגם החודש של הרב קוק, יציאת מצרים תישאר לעד, האביב של כל העולם כולו. יציאת מצרים היא הבסיס לאמונה שלנו. האמונה מתחילה מיציאת מצרים, ונסמכת על פני אלפי שנים. אנחנו כבר מאברהם אבינו 3,700 שנות היסטוריה. 3,700 שנות היסטוריה. ורק להתבונן בהיסטוריה האחרונה שלנו, 70-80 שנה,
לפני 80 שנה, עוד היינו בשלהי, לפני 80 שנה, איפה היינו בשלהי אימות השואה? 80 שנה, זה היה הסיום של השואה בערך. כן? והיום איפה אנחנו עומדים? היום מעצמה אדירה נבנתה היסטוריה, לראות את מעשה השם, כי יד השם מופיעה בהיסטוריה. נוסיף עוד נקודה, שלכן זה גם החינוך. איפה הקדוש ברוך הוא יכול להתערב? לכאורה כל הדרכים חסומות לפניו. האם הקדוש ברוך הוא מתערב בטבע? פעמים נדירות. מתי הוא מתערב בטבע? 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. מה זה 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות? זה ההתערבות בטבע. זה הקדוש ברוך הוא סימן על פני לוח השנה, לוחות השנה, אלפי שנים, פה יהיה הלוחות, הכתב, המכתב, והמטה, וזה, ופי האתון, ופי הארץ, ופי זה, כל פעם זה כמו שעון שבת ל6,000 שנה. אתם יודעים שהשעון שבת שלנו הוא 24 שעות. אני עוד הכרתי שעון שבת ל12 שעות. כשהייתי ילד, היה שעון שבת ל12 שעות. כי זה היה היום 24 שעות. שעון שבת לשבוע. המלחמים שצומת, אני לא עושה פרסומת לצומת, אין לי מניות בצומת, אבל מלחם שבת של צומת, בנוי, מתוכנת לעשרות שנים, יודע בדיוק מתי שבת, מתי חול, מתי יום טוב, מתי זה, ומתכנן, לדרך כזה מתקלקל, אבל הוא מתוכנת, הקדוש ברוך הוא מתוכנת לאלפי שנים, ופה הוא סימן בשעון שבת, פה הארץ יפתח את פיה, פה האתון יפתח את פיה בבלעם, ופה זה מתוכנת, אבל זה שינוי, שמש בגבעון דום, זה שינוי. הקדוש ברוך הוא לא מתערב בטבע, בדרך כלל זה הטבע. אז הטבע כאילו חסום בפניו. הבחירה החופשית של האדם, האם הקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה החופשית של האדם? לפעמים, הרמב"ם אומר, בגדר עונש, כל מדרון. הרמב"ם שואל איך הקדוש ברוך הוא יתערב בבן אדם, הכבד השם את לב פרעה, התערב בבחירה החופשית שלו. אומר הרמב"ם, זה היה העונש שלו כבר. העונש היה להתערב בבחירה החופשית שלו. מדוע? בגלל שיעבוד, בגלל הרעות שהוא עשה לעם ישראל. העונש היה שהוא מתערב בבחירה, זה כבר היה בגדר עונש, אבל יותר כלל, זאת אומרת, יש לנו 2 כוחות שכאילו הקדוש ברוך הוא לא מתערב בהם, לא בטבע ולא בבחירה האנושית. אז איפה נשאר מקום לקדוש ברוך הוא? נחפש, חמנות, נחפש לו מקום קצת איפה נשאר. אז איפה נשאר? בהיסטוריה. בהיסטוריה, שם נשאר רק מקום דבר. הוא לא מתערב באיזה, אבל השנה הוא למשל החליט על מיעוט גשמים. הוא לא מתערב בטבע, אבל הוא החליט על שנה, קוראים לשנת בצורת, אולי כן, אולי לא, נקווה שעוד ירדו, מי יודע, עד פסח אנחנו רואים עדיין ותן טל ומטר לברכה, מי יודע, אולי ירדו גשמים, אבל הקדוש מתערב בטבע לא, אבל בהיסטוריה הוא מתערב, הוא קורץ להיסטוריה, ולכן ההיסטוריה הזאת היא בסיס, ולכן הבסיס הראשון, היגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי וזה מתראה, לראות את ההיסטוריה של עם ישראל, לא נרחיב, אני אומר, בוגרי אלון מורה, זוכרים את 3 הקווים ההיסטוריים, אני אגיד לכם ממש בקצרה, יש 3 קווים, ההיסטוריה הישראלית בנויה על 3 קווים, מאברהם אבינו עד שלמה המלך, מאברהם אבינו עד שלמה המלך, כמה זמן עבר מאברהם אבינו עד שלמה המלך, שהוא נולד עד בניין בית המקדש, והוא 980 שנה. לא משנה, אמרתי, אני לא רוצה להיות מורה להיסטוריה, לא משעמם. 980 שנה, הם הכירו 1000 שנה. 1000 שנה מלידת אברהם אבינו, אדם בודד נולד עד אימפריה אדירה של שלמה המלך, 1000 שנה. זה 1000 שנות עלייה, עם ירידה מצרים, עם גלויות, אבל משלמה המלך, אחרי שלמה המלך, מתחילה תקופת ירידה רציפה, שכמה נמשכה? 2700 שנה. עד מתי? יש את חורבן הבית הראשון, גלות, אחר כך שנאת חינם, גלות בבל, גלויות, אחר כך גלות אירופה, ובסוף השואה. זה 2700 שנה אחרי שלמה המלך. ירידה רצופה. מהשואה עד ימינו, אמרתי 80 שנה, 77, 78 שנה, איפה אנחנו? לא יאומן, הזכרתי את השואה. מי קונה היום נשק מתקדם ממדינת ישראל, בלי בושה? מי קונה היום? גרמניה,
רוכשת נשק מתקדם במדינת ישראל, כי מדינת ישראל היא אימפריה, כן? היסטוריה גדולה, גיאוגרפיה קטנה, אבל בגיאוגרפיה הקטנה הזאת, איזה עוצמות יש במדינת ישראל. זה הכל יד השם. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, כשמספרים יציאת מצרים, זה לא רק לחזור ליציאת מצרים, זה לחזור ליציאה מגלות אירופה, לחזור ליציאה מהשואה. זה סיפורי זוועה שזכיתי לשמוע מחותני, זכיתי כאילו הרב בורשטיין, שבנה, היה מראשוני הבוני ישיבת תמיר ביפן בהתחלה, אחר כך בשנגחאי, וסיפר את הגלגולים מופלאים בהיסטוריה של עם ישראל, וכל זה כדי לקדם ההיסטוריה, אמונת ההיסטוריה. אז אני חוזר לשתי המצוות האלה של מצוות חינוך. מצוות חינוך והגדת לבנך, ללמוד היסטוריה. מורנו ורבנו הרב ציודה זצ"ל היה אומר, מצוות עשה, איך כתוב, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, ללמוד היסטוריה. כי ההיסטוריה היא יד השם בעולם. דרך ההיסטוריה רואים את ידו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה בסיס האמונה שלנו. האמונה הזאת מביאה אותנו למצווה השנייה, של ולימדתם אותם את בניכם לדבר בה, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בה. כלומר, ללמוד תורה, ללמוד חינוך, ללמוד כל הנושאים האלה, זה נושאים שבאים על גבי ההיסטוריה. לכן אלה שתי מצוות החינוך שאנחנו פוגשים אותם. תלמד היסטוריה, תאמין את האמונה, תרכוש מההיסטוריה, ולכן פרשה שלישית, פרשת יציאת מצרים מצורפת לשתי הפרשיות הראשונות, קבלת עול מלכות שמיים, עול מצוות, למה? היסטוריה, יצאנו ממצרים, וכמובן מאז עוד דור, כל דור ודור יוצאים ממצרים. ועל זה, כפי שאני אומר, בונים את החינוך. קצת לגעת בעוד נקודה, אין פה שעון מולי, אז זה לא טוב שיש אולי שעון, טוב, בסדר, יש לי שעון על היד, אני לא רוצה לעבור את הזמן, אז איחרתי כי פשוט שוטטנו כאן ולא הצלחתי לאתר איפה זה, בית כנסת שארית יצחק, והווייז הביא אותנו, וטעינו והתבלבלנו וחזרנו וזה, אז לקח כמה דקות, אז טוב, בניסטר זה בסדר, זה להיות יותר בניסטר, אז נתנצל על האיחור. בכל אופן, נחזור. כשאנחנו מדברים באמת על חינוך, מה זה חינוך ואיך? אז אנחנו מבססים את החינוך, חינוך הוא בארבע שלבים, 4 שלבים של חינוך. השלב הראשון, מה זה חינוך? טוב, נפרט קצת. השלב הראשון הוא, קודם כל, לדעת שיש טוב ויש רע. חינוך הוא לבחור בטוב, אבל איך בונים אותו? 4 שלבים. דבר ראשון, לדעת שיש טוב ויש רע. פשיטה, מה? זה פסוק מפורש, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, בורא את הכל משנים, אבל בורא רע, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, נו, אז יש טוב ורע. האם כולם מאמינים היום שיש טוב ושיש רע? ממש לא. יש היום אסכולות, מתקדמות, נאורות מאוד, שכופרות בקיומו של טוב ורע. אין טוב ורע. טוב זה מה שאתה מחליט, ורע זה מה שאתה מחליט. אז קצת דומה לפילוסופים הקדמונים, לזה תורות מיושנות שעבד עליהם הקלח, אבל התורה היא חדשנית, התורה היא צעירה מאוד, לפעמים נראית לנו התורה, זה משהו ארכאי כזה, כמו, אתם בטח לא מכירים את השיר המתמיד של ביאליק, שיר המתמיד, אני כשהייתי ילד קראתי הכל, אז המתמיד שמדבר, זה נמצא בית מדרש, קירות מתקלפים וזה, גם המתמיד, גם אם יש את נפשך לדעת, על סף בית המדרש, שירים של ביאליק, איך היה מגדיר אותו, הרב ציודה זצ"ל, מבולבל בדעות ומקולקל במעשים, אבל הוא מתאר, בתי מדרש, מתאים לנפול, מתקלפים כאלה, ואני אומר, היום יש אסכולות מתקדמות, מקומות מפוארים, לא כאלה כמו שהיו אבותינו בבתי המדרש המתאים ליפול, מקירות מתקלפים, פה יש פאר והדר של חיצוניות ריקה מהכל, והחיצוניות הזאת כופרת בזה שיש טוב ורע.
אני לוקח תמיד את הדוגמה של פרסומת שהייתה פעם, בעבר. היום, לא שאני שומע הרבה פרסומות, אבל נדמה לי שאם שותים, אתם יודעים את ההמשך? לא נוהגים, לא, אני רואה שאתם זוכרים קצת את הפרסומת הזאת. אם שותים, פרסומת רעה ביותר. מדוע? תגיד לא לשתות. למה להגיד לא לשתות? תשתה כמה שאתה רוצה, מה הבעיה? זה רע לשתות? מה פתאום? תחליט את זה, אם זה רע או טוב, אז אתה מחליט אם זה רע או טוב. אלא מה? אתה יכול להזיק למישהו. להזיק למישהו, אז אין לך זכות להזיק למישהו. אז לכן אם שותים, לא נוהגים. כי אז אתה יכול לפגוע במישהו. זה... זה חכם, מכיר את מקומו, כל אחד, כן. אז אם שותים, לא נוהגים, אז אין לך. הדבר ראשון, מושכל ראשון, יש טוב ויש רע, בוודאי. יש טוב ויש רע. הדבר הראשון, השני הוא, שלב ב' להגדיר לעצמנו מה טוב ומה רע. איך אנחנו מגדירים מה טוב ומה רע? לשחק כדורגל, כדורסל, זה טוב או רע? טוב מאוד. איפה זה כתוב מפורש בתורה? הספורט, על פי מה נבנה, מי אבות הספורט של העולם, אומה עתיקה שאיננה היום כבר, מי? יוון. ספורט, אצטדיון, כל זה, זה יוון. יפת אלוקים ליפת, וישכון ועולי שם. ספורט זה מצוין. ודאי זה מצוין. היה פעם ספר שכתב אותו, סופר, יודעים? ספורט זה נהדר. אבל למה את בעיטת הפתיחה באיזה משחק זה, צריך לבוא הנשיא ולתת את בעיטת הפתיחה. זה, כי הספורט הוא הטוב ביותר. עכשיו, תדברו עם, אני אומר, לפעמים אני לוקח, לא לוקח, אני רואה עיתון ספורט, אני פותח כדי לראות כמה קש וגבבה יש להעמיס בתוך זה, ויש אנשים שזה התרבות שלהם, הספורט זה גרוע? מה זאת אומרת? אורות מפורש, ההתעדלות של צעירי ישראל עושים, רוח זורח על גבי שרירים מלוהטים וכולי, ודאי, להעמיד אותה במקום, כן? להעמיד את הספורט במקום, הספורט זה טוב בשביל זה, אבל לא לשקוע בתרבות יוון, כן. אז להגדיר לנו מה טוב ומה רע, מי מגדיר הראשון, הגדרת הטוב והרע, אז אני אומר, א', יש טוב ויש רע בעולם, להגדיר את הטוב והרע, מי מגדיר הראשון? תורה, רמ"ח ושס"ה, רמז, מה אתם אומרים? רמ"ח ושס"ה, רמ"ח מצוות עשה, כלומר, רמ"ח הגדרות של טוב, שס"ה מצוות לא תעשה הגדרות של רע, יש לנו כבר מאות הגדרות של טוב ורע, חכמים הוסיפו על זה עוד מאות אלפי הגדרות, מוסריות של זה, מצוות דרבנן ודברים כאלה, וזה הגדרות של טוב ורע, הגדרות, אז יש לנו מלא הגדרות של טוב ורע, והשלב השלישי מהו? ולא להתבלבל, חינוך, על מה, על איזה כוח עובד החינוך, חינוך הוא תיקון, במה אפשר לעשות תיקון? יש 4 כוחות הנפש, לא נחזיר אתכם, אבל בישיבה באלון מורה יש תמונה עם 4 כוחות הנפש, זה הבסיס לכל החינוך המוסרי שלנו, שכל, רגש, דמיון ורצון, שכל, לא משנה, זה לפי הרמב"ם, 8 פרקים לרמב"ם, מי שלומד, שכל, רגש, דמיון ורצון, 4 כוחות כבירים. מה מתקנים? האם אפשר לתקן שכל? האם יש שכל טוב ושכל רע? נכון, כתוב, למצוא חן ושכל טוב בין אלוקים ואדם, אבל השכל הוא אומר לנו מה לעשות, נותנים לו הנחיה והוא פותר, כמו בינה מלאכותית, AI, תן הנחיה והיא שופכת לך תוצרים. השכל רק אומר, הוא לא, אפשר לשאול אותו, הוא יודע להבחין מה טוב ומה רע, אבל בשכל עצמו אין טוב ורע. מה שאתה שואל אותו, זה, תבקש ממנו הנחיות לפרוץ בנק, הוא ייתן לך את כל ההנחיות לפרוץ בנק, אז מה, זה שכל רע? לא. אז מה הרע? איפה יש טוב ורע? בכוח הרצון. רצון טוב ורצון רע, ובמילים פשוט, יצר טוב ויצר רע, נכון? אז את מה צריך לחנך? הרצון. החינוך עובד על הרצון. זה החינוך שלנו. לעבוד על הרצון, ובאו צדיקי, ברו אלמה, אם רוצים הצדיקים יכולים לברוא עולם. הרצון הוא כוח החיים שלנו. איפה זה כתוב? פותח את ידיך,
הוא מסביר לכל חי, מה? רצון. איך צריך לקרוא את הפסוק הזה? פותח את ידיך, מסביר לכל חי נקודותיים, מה? רצון, רצון, כל חי. אדם שרוצה הוא חי. ואנחנו צריכים לרצות, לאחר שידענו שיש טוב ורע, לאחר שסיווגנו ורשמנו לעצמנו מה טוב ומה רע, עכשיו לרצות טוב, לרצות לסור מרע. ואז השלב הבא יהיה, סור מרע ועשה טוב. זה 4 השלבים של החינוך. שהחינוך נוגע באמת ברצון. הרצון מתחיל, חינוך, מי שמכיר במידות הראייה, חינוך מתחיל עוד מלפני הלידה. זה מהחינוך, כותב הרב, וילד קטן, אנחנו רואים הרבה, ילד קטן, לא יודע איך חינכו פה כל אחד ואחד, בא מבית כזה, בית כזה, ברוך השם, כולם בתים טובים, כולם צדיקים, אומר כולם צדיקים, אבל להורים שבינינו, אני כבר סבא, סבא רבא, איך אומרים, כבר עברנו את התקופה הזאת, אבל לחנך את הילדים, לפתח את הרצון, לא לקבור את הרצון, לא לקבור את הרצון של ילד, לטפח, אתה רוצה מצוין, זה מה שאתה רוצה. עכשיו, אבא שמתדיין איתי, עמוקות, הבן שלו צריך, אומר, כיתה ח' לאיזה ישיבה תיכונית לשלוח אותו, אז הוא רוצה זה, רוצה זה, קודם כל לבחון את היכולות של הבן, היכולות, קשה לו לשבת ללמוד, אמרתי, מה תשלח אותו לישיבה פלונית, מה הוא יעשה שם, הוא יהיה, לא זנב לאריות, הוא יהיה זנב לשואלים, כן? חכמים אומרים, הבא זנב לאריות, אל תהיה ראש לשואלים, אבל הוא יהיה זנב לשואלים, מה ישלח אותו לשם? לא, אבל הוא יהיה, ואבא רוצה, עזוב את הרצון שלך, תבחן את הרצון של הבן שלך, תחנך אותו, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לאסור ממנה. לחנך את זה לרצות, וכשבחור רוצה, זה החינוך הגדול ביותר. ללמוד מתוך רצון, לבוא ללמוד מתוך רצון, לבוא לטפח את הכוח הזה, שזה הרצון. והרצון, יש בו טוב ויש בו רע, אמרתי, יצר טוב ויצר רע, כמובן. מי מנחה את הרצון לבחור בטוב, לרצות טוב, הנותן לשכבי בינה, להבחין בין יום ובין לילה. כלומר, השכל מבחין. אז רק חינוך, ננסה לסכם, כי זה ים שאין לו סוף, אין לו סוף פשוט. נסכם קצת. אז איך צריך לפעול בן אדם? אני רוצה עכשיו לשתות כוס סודה. האם זה טוב או לא טוב? דבר ראשון לשאול, האם זה טוב או לא טוב לשתות כוס סודה? תייעצים עם הרופאים, עם זה, מצוין. זה טוב מאוד, לשתות ביום חם זה מצוין. ואם אתה רוצה לשתות קפה, תיזהר. הקפה הוא רעל. חלב, סליחה שאני מייצג כל מיני דעות, כן? קפה זה רעל, תה זה רעל, חלב זה רעל, זה רעל, זה רע מאוד. טוב, יש אנשים ששותים הרבה רעל, אלה חיים 70-80 שנה עם הרעל, ואלה חיים 70-80 שנה בלי הרעל, כולם, לא זה מה שקובע את האדם. אז אם זה, אבל תשאל, האם זה טוב? אני רוצה, עכשיו אכלתי בשרי, ואני רוצה לאכול משהו חלבי, אני רוצה, זה טוב או רע? ואז הרצון פונה לשכל, שואל אותו, זה טוב או רע? ואז הוא אומר, סליחה, השתגעת? עכשיו אכלת בשרי, מה אתה רוצה? איך אתה יכול לרצות בכלל לאכול חלבי? זה, מה הבעיה? יורד דעה, סימן פייטט, שלא לאכול חלבי אחרי בשרים, אתה לא יודע, מי יודע? השכל יודע, הרצון לא יודע, אז הוא צריך לשאול את השכל, על כל דבר. רוצים להתחתן? רוצים להתחתן, זה טוב או רע? תשאל את עצמך. אז זאת אומרת, ודאי, צריך לראות, בין 18 לחופה, זה טוב או רע? בין 18 לחופה. אני יודע, מנפנפים כל מיני אמרות כאלה, אתם יודעים שבאלון מורה, הכלל הוא שיעור ד', כן? שיעור ד'. לפני כן, יש בחורים, התחתנו קודם, חוץ מאחד שניצחו לי בניי. פעם באחד השיעורים אמרתי שמי שגומר ש"ס, יכול להתחתן גם לפני שיעור ד'. אז הוא רצה בסוף שיעור ב', הוא בא, אומר, רב, אני הולך להתארס, אמרתי לו, שיעור ב', גמרתי ש"ס, אמרתי, ניצחו לי בניי, טוב, הוא התחתן, תלמיד חכם, ממשיך ללמוד, ללמד, באמת עושה חיים. טוב, אז זה טוב ולא טוב. מה זאת אומרת? כל הרבנים אומרים שזה טוב, תבחן לאיזה, עשה לך רב,
ותבחן איזה רב אתה שואל, וזהו. איך אומרים, מתחתנים צעיר, והצרות מגיעות אליי בסוף לטפל בהם, אז רבנים יכולים לתת עצות, אבל אחר כך לטפל אם לא, אז טוב, יש פה חברים שאולי זה אומר להם משהו. אז בעצם אני אומר, אני חוזר, התיקון שלנו, כל הפעילות שלנו היא לתת לשאיפות, זה מאוד מאוד לתת מרץ, לתת, שילד קטן, אני מתחיל מילד קטן, כי ילד קטן רואה משהו נוצץ, הוא בקושי זוחל, רואה משהו נוצץ, איך הוא יודע שזה אולי סוכריה? לא יודע, אבל הוא מבחין בין טוב לרע, הוא אומר אולי סוכריה, לילד קטן סוכריה זה טוב, וואו, הוא זוחל בשארית כוחותיו וזה, זוחל, מגיע, בסוף יגלה שזה עטיפה ריקה, איזה אכזבה. טוב, אבל הרצון, רואים, תבחנו ילד קטן, מלא רצון, מלא פעילות. אסור לנו לחבות את הרצון הזה, והרצון הזה הולך וגדל. מגיעים לגיל 18, לגיל איזה, כל אחד בגיל שלו, לטפח את הרצון, לרצות לגדול, לרצות ללמוד תורה, לגדול בתורה. עוד נקודה, אמרתי, תוספות בברכות מביא את הירושלמי, מפני מה ניתנה הבדלה בכונן לדעת, אתה חוננתנו למדע תורתך, איפה אומרים את זה? ואתה חונן לאדם דעת, מפני מה ניתנה הבדלה בכונן לדעת, שאם אין דעת, הבדלה מנין, כלומר הדעת מבדילה בין טוב לרע, אז סדר הפעולות שלנו, כמו שאני אומר, מה צריך להיות? מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? רוצה לעשות חיים. מה זה לעשות חיים? פעם הייתה פרסומת קוקה קולה, טעם החיים. שתה קוקה קולה, וכל החיים שלך יראו קסם, כן? כל הדברים החיצוניים האלה. אני רוצה ללמוד, למצות את עצמי. חינוך, כמו שאמרתי, להוציא מן הכוח אל הפועל את כל הכוחות הטמונים בי. הקדוש ברוך הוא הביא אותי לעולם, לא כדי להתבטל, להיות בטן גב כל היום, אלא כדי לעמול, עמל של תורה. עמל של תורה מפתח אותנו למקומות אדירים. היום אנחנו רואים כמה עמל של תורה צדק, במשך עשרות שנים, אנחנו הולכים בעמל של תורה עם הדרכות ברורות מאוד, ואנשים אחרים הלכו עם הדרכות לא של תורה, כתוצאה מזה כל המשברים של היום, לפני 20 שנה, היה את הגירוש הנוראי הזה, אנחנו זעקנו, מי שהיה פה אנשים צעירים, בינונים, אבל כן, זעקנו ולא שמעו לנו, וזה גאולה לעולם, והתורה אומרת זה לא ככה, אז תאמין בתורה, מי שהיה על פי התורה, עולם אחר, פשוט עולם אחר. אז אנחנו בעצם צריכים לטפח את הרצון ללמוד, כדי להוציא את עצמנו, כדי להיות אנשים אפקטיביים בעולם. ועוד נקודה אחת, התורה הזאת צריכה להיות תורה עם נגיעות בחיים. לא תורה מנותקת, תורה של בית מדרש. אז יש בדיחה, מה יש בדיחה? רב חיים מבריסק. מבריסק, פלפלן גדול, אבי החילוקים, צווי דינים, רב חיים מבריסק, למדן עצום. אבל האגדה אומרת שפעם הביאו לו שאלה על קורקבן ובלעז פופיק. אתם יודעים שבלעז, ויש שאלה, כי זה לפעמים מסמר, זה טרפה, לא טרפה. אז האגדה אומרת שהוא ראה את זה, וואי, זה הייליגה פופיק, הקורקבן הקדוש, פירוש, הוא למד ביורד דעה, למד בחולין, למד בזה, אבל הוא לא ראה קורקבן מימיו. סליחה, הוא ראה, אבל בתור בדיחה זה בסדר. לא לראות, מגיע קורקבן, הוא אומר, הקורקבן הקדוש, כי מעולם לא ראיתי קורקבן, לא ירדתי לעולם המעשה, אלא לראות תורה שיודעת להדריך אותנו כמובן בשמירת תורה או מצוות, אם זה בהלכות ציצית, בהלכות תפילה, בהלכות תפילין, בהלכות שבת, להדריך אותנו בכל החיים המעשיים, אבל מעבר לזה, גם בחיים שמעבר, תורת חיים, שנתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. אומר הטור בהלכות ספר תורה ואורח חיים, אומר הטור, נתן לנו תורת אמת, זו תורה שבכתב, חיי עולם נטע בתוכנו, זו תורה שבעל פה. תורה שבעל פה, חיי עולם הנטועים בתוכנו. לדעת, להכניס את התורה עמוק לתוך החיים כולנו. וזאת השאיפה הגדולה שלנו, להגיע. לאן להגיע? להגיע לזה שכל מדינת ישראל תתנהל על פי השכל של תורה. במסחר, בצבא,
בפוליטיקה, ובין ישראל לעמים, הכל עם השקפה של תורה, איזה השקפה רחבה. סיפור אישי, כשאני הגעתי למרכז הרב, למדתי 16 שנה, לא הרבה, 16 שנה במרכז הרב, וברוך השם זכיתי מאוד מאוד לשמוע אלפי שעות מהרב ציודה זצ"ל, אבל כתלמיד צעיר, מה בעצם הדהים אותי מאוד? רוחב הדעת שלו. רוחב הדעת זה לא רק ידיעת תורה, ידיעה להסתכל, לבחון מציאות, לנתח אותה עם שכל של תורה, ופשוט המם אותי, נדהמתי, ומזה באמת השתדלתי במשהו לגעת, ללקט גרגרים קצת מהתורה הזאת, באמת לראות תורה כוללת, וזאת השאיפה שלנו, וגם השאיפה שלנו להקים, יש כבר מקומות תורה, ברוך השם ברמלה, להקים ברמלה מקום תורה, עם שאיפות גדולות, עם פיתוח הרצון, עם פיתוח הקשר לעולם התורה, לעולם החיים, לא רק להישאר בבית המדרש, התורה הזאת שתפרוץ חוצה, ותנהל בראש ובראשונה את עצמנו בכל תחומי החיים, בכל תחומי החיים. אני אומר תמיד שרב הוא צריך להיות רב תחומי, רב תחומי. סיפור, ובזה נסיים. אני זוכר שהרב זלמן מלמד, ראש ישיבת בית אל, אני הייתי בחור צעיר במרכז הרב, ועלינו על המדרגות, ידעות מרכז, איפה שאני אומר, אני מזכיר הפיגוע הנורא שהיה בראש חודש אדר, הפיגוע המדרגות האלה, והיה במרכז הרב, היו הרבה ויכוחים, והיינו שואלים הרבה שאלות את הרב ציודה זצ"ל. אז אחד הבחורים, ככה, רב זלמן היה הרב שלי בשיעור א', ואחד הבחורים עומד במדרגות, שואל אותו, למה שואלים כל דבר, האם אתה צריך לשאול את הרב ציודה אם להחליף גרביים? אז הרב זלמן אני זוכר ככה, בכובד ראש, אמר, תראה, בטוח שאם תשאל אותו גם אם להחליף גרביים, הוא יגיד לך גם משהו שלא חשבת עליו. אבל את זה באמת לא צריך לשאול אותו, אפשר להחליט לבד אם להחליף גרביים או לא. אבל זה ראייה כוללת, שגם אם להחליף גרביים או לא, תשמע יותר לך, תקבל רוחב דעת יותר גדול. אז לזה השאיפה שלנו, להקים תלמידי חכמים בני תורה, בעלי רוחב דעת, שיודעים לתת תשובה גם אם להחליף גרביים או לא, לא צריך לשאול אותה. בעזרת השם, יגדיל תורה ויאדיר.